שמור לי על הרוח, כתבה ריקי זקן. בחוץ קודר, הרוח הגיע, מרשרשים מיילים בחצר. עלי שלכת יבשים, עפים עם הרוח, עפים. שמור לי על הרוח, כי טובה היא. שמור לי על הרוח, כאשר יוצאת היא לסוח. הרוח שורקת מבעד לתריסים, מזדחלת לחדרי, מספרת סיפורים. ואני אמיץ אל מול הרוח, כאשר יוצאת היא לסוח. שמור לי על הרוח.